בוקר טוב, חודש טוב. אמרנו אתמול שחודש אייר נברא באות וו על פי ספר יצירה, וו החיבור, ונקרא גם חודש זיו בתנ"ך, והמילה זיו מסתדרת פה יפה עם כל מה שדיברנו גם אתמול. כמובן יש בה את הוו, יש בה את היוד, שוו היא ההמשך שלו, כי וו הוא גם מבחינה של צינור של שפע שמזרים את השפע מהיוד שהיא המקור. והאות זין שבהתחלה אמרנו אתמול שהיא בעצם האות של, של, של החודש הבא, של חודש סיוון, שאייר מוביל אליו, מחבר אליו, מקשר אליו מחודש ניסן, ואז, והוא גם בעצם וו, רק שיש מעליו את היוד, את ההכתרה הזאת, את הצ'ופצ'יק הזה למעלה, שזה באמת קבלת התורה עצמה שמכתירה את הוו. אז זהו, חודש של חיבורים, של זיו, תסתכלו מסביב, איזה יופי, איזה מזג אוויר מושלם, באמת הכל זוהר. חודש גם של החגים הלאומיים שלנו בפוקס גמור, כמובן, שמסתדר לגמרי עם ספירת העומר וכל הספירות שבה. אז זהו, חודש של חיבורים, וו הוא בעצם הוא נקרא אות אמת, כי הוא בעצם הוא מדבר על האלף, הוא מדבר בעצם על האחדות, כי כשהדברים מתחברים אז הם מתחברים לדבר אחד, נכנסים לתוך מבנה, והמבנה זה היחידה המקשרת ומביאה את הריבוי לאחדות. וו לכן נכתב וו א' וו, כשכותבים אותו במלואו, ואז האלף מתגלה בתוכו, וגם וו א' וו יוצא 13, שזה הגברתא של אחד. בקיצור, לא חסר וו. אם תצפו לכישורים, לקשרים, בחודש הזה בעזרת השם. יום טוב, חודש טוב.